כרגע את לא מפגינה? כי אני מאוד מקווה שהרצון הבאמת רחב של העם באחדות, 70% מהציבור רוצה בחירות. ויהיו כאלה שנגיד כמוני, שחושבים שהבחירות היו צריכות להיות כבר אתמול, ויהיו כאלה שחושבים שנכון להפגין בעד זה שיהיה מחר, ויש כאלה שחושבים שבעוד שנה או לא משנה. את עמק השווה פה צריך למצוא, אפשר למצוא. ואם הדבר הזה לא יקרה, אז כמובן שנפעל. מה הסיכוי שלא יהיו בחירות בשנה הקרובה? שנתניהו וממשלתו ישרדו את המשבר הזה? כל הזמן חושבים על נתניהו וממשלתו, אני שואלת אם מדינת ישראל תשרוד את המשבר הזה. אם אנחנו לא נוכל לצאת לדרך, שוב, אני כאילו, הופכו את זה, זה כל הזמן, הכל נהיה נורא פרסונלי במדינה. אז נתניהו באופן אישי, אני כאילו, לא נעים לי להגיד, הוא לא מעניין אותי. הוא כאילו מאפשר לדברים הרעים לקרות ומוביל אותם, אבל אין לי משהו פרסונלי נגדו. השאלה אם מדינת ישראל תשרוד. ותשרוד זה לא רק תמשיך להתקיים, אלא תשרוד זה תגדל, תצמח ותלך קדימה למקומות שהיא כל כך ראויה להיות בהם. ואני חושבת שתנאי הכרחי לכדי שזה יקרה, זה שתיבחר פה הנהגה שהציבור נותן באמון.